קפה ככה ב... קוס, הוא היה מבקש בדיוק קוס קפה מי? כן. שאלו אותו למה אתה רוצה קוס קפה? אני מבקש קוס קפה מיידית. אמרו לו למה מיידית? אתה לא מצלם אני מקווה, כן? אמרו לו למה מיידית? אמרו תבין, אני רוצה מיידית. הביאו לי את הקוס קפה מיידית, היה שותה איפה שותה? מעל הידית. שם לא שותה. מאחורת, עוד פעם עם ידית, איפה שותה? מעל הידית. אז מישהו פעם שאל אותו, למה אתה לא שותה? למה אתה מעל הידית? הוא אומר, שם אף אחד לא שותה מעל הידית. אחרי שבוע הגיע עוד בן אדם. אמר למלצר, תביא כוס קפה. איזה אתה רוצה? עם ידית. תגיד, למה אתה רוצה גם כן עם ידית? אמר לו, עלינו שלא תדע, יש לי משהו לא טוב. אני מחפש איפה אף אחד לא שותה, שם אני שותה שלא ידביק את אף אחד. כן, אנחנו מצוות את זין, שלא לשבור העצם. רבי ברוך, שלא לשבור העצם, לא של בן אדם, זה ודאי סוף. שלא לשבור העצם של קורבן. פסח. אז הנה, דקה הגיעו הדפים בעזרת השם. בינתיים בוא נראה. בואו נראה את העניינים של המצווה, אחרי זה ניכנס לשורש המצווה, כמה חשיבות יש בדבר. רפואה שלמה. ניסים בן? שרה, בעזרת השם, רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. אברהם בן אסתר, בעזרת השם, רפואה שלמה, השם ישלח לו. אהרון בן מרים. ברוך בן? בן חנה. חנה, בעזרת השם, רפואה שלמה, השם ישלח. כן, נתחילה. ציונה בצער. ציונה בת? סער. הרב שאו בן אסתר. כן, אומר הרב שלא לשבור עצם מן הפסח. הצלחת אליאור בן רעי. בעזרת השם, באמת. אומר הרב שלא לשבור עצם... בעזרת השם, כן, אומר הרב שלא לשבור עצם מן הפסח. הם ביקו מהשעור של הגמרא, בעזרת השם. אז עכשיו למדו את השיטה עכשיו. בעזרת השם. טוב, בעזרת השם. כן. שם השם. השיעור אמר, אני אבוא בעזרת השם. נו, למה לא באת? אומר הרב שלא לשבור עצם מכל עצמות הפסח שנאמר, ועצם לא תשברו בו. יש לנו מצווה שאסור לשבור עצם מקורבן הפסח. זאת אומרת, אנחנו יודעים קורבן הפסח, אתה שומע דוד, קורבן הפסח, אדם צריך לגמור את כל הקורבן. עד הסוף. הוא לא יכול, מוסיף אנשים מהמשפחה. או לא צריך להגיע למצב שישרפו, לא כדאי. צריך לקרוא למשפחה. המשפחה לא מספיקה, אז מה עושה? קורא למשפחה המורחבת יותר. קורא לבני דודים, קורא לכיסים, קורא לכולם שישבו ויחסו על השה. שנאמר, תחוסו על השה. צריך לחסות על השה. גמר לאכול קורבן פסח, הוא אוהב לשבור את העצמות. מה אתה אומר? הטעים מה שבתוך העצם או לא טעים? אני אוכל את המוח, יש לה עצם. זה לא דרך מלאכה. טעים או לא טעים? בתוך העצם, תגיד לי. של עוף, טעים? משהו, נכון? של בקר, גם טעים העצם שלו. למה לא תאכל? אתה קונה, מה זה העצם? תאכל פורי, אתה תראה כמה זה טעים. עזוב, אתה יודע, הוא רוצה, רבי יוסף, הוא רוצה לשתות. הוא רוצה לשתות מרק מוח. מרק מוח הוא רוצה. מה אתה אומר? אפשר או אי אפשר? כי הוא מצטבל בתוך העצם. שניים לכל אחד. זה מבטל מבטלים. מה זה שטור? שניים, כל אחד נגיע לשניים. הרב מלחמת יום כיפור, 73, אכלנו את העוף עם העצם יחד. כל העצם אכלנו אותו ביחד. מערב. מה? מערב אתה אומר? לא הבנתי. מערב. אכלנו עוף עם העצם ביחד. כל העצם אכלנו ביחד. בקופסאות האלה. תרגיד, זה... כי הוא קטן, הוא קטן. נדבר איתך על קבץ. זה הכל בעצם שלו. עשו את הכיתור. הוא היה במייספייס. הוא היה מנה של 250 שקל, לא של 160. אז הביאו לו מרק מוח. מה זה שלושה דפים? הביאו לו מרק מוח. שלושה דפים שעולים. זה הולך עם זה ביחד, וזה ישנו להלכם ביחד. וזה מה זה? זה עוד משהו, בסוף אם נספיק נרוויח גם את זה. אז החלק שלושה, לא חלק, שניים איתם? כן, לתיים חלק, לא, שלושתם, כן, שני אלה. שניים, שלושת אלה, כן, זה.
אם נספיק, נספיק. בוא נראה, נתחיל בעזרת השם. בוא נתחיל. אז הוא רוצה לאכול את המוח שלו, יכול לאכול את המוח של הכבש? לא. למה לא? בסוף, לא, שמור את העצם. הוא צריך לשבור את העצם של להגיע למוח. מותר לשבור את העצם? לא. אז איך הוא אוכל את המוח? לא, עם קש. איך הוא אוכל את המוח? אי אפשר. אומר הרב שלא יש בו. אני אפשר לעשות משהו אחר. אתה מכיר מה הם עושים עם הקוקוס? עם מחט מכניסים כמה זה, ויונקים את כל החלב מהקוקוס. לשבור. לא, בלי לשבור. לא, מהעין. קטן ומיונק. מהעין. מהעין, הוא אומר, מהעין שלו. קשי. אומר הרב שלא לשבור עצם מכל עצמות הפסח. שני, מה? בלי כוונה, בלי כוונה, אבל הוא רוצה לשבור את העצמות, זה אסור. לא בלי כוונה, לשבור בידיים, אסור לשבור. הוא צריך לאכול בלי לשבור את העצם. אומר הרב משורשי המצווה, יש דפים. לזכור ניסי מצרים, כמו שכתבנו באחרות. וגם זה גזרו מן השורש שנזכר שם כבוד. מי אמר את זה? מי אמר בני מלאכים? בני מלאכים לא אוכלים עצמות. הם אוכלים גולש כזה בתוך זה. בני מלאכים, יועצי ארץ לגרר עצמות ולשברם ככללי. לא דרכם שבני מלאכים לאכול את העצמות. או שהם לא אוכלים בחוץ. או שהם לא אוכלים בחוץ, נכון? לא יאות לעשות ככה כי אם לעניי העם הרעבים. מי שרעב אוכל גם את העצם, אבל בני מלאכים אוכלו עצמות, הם אוכלים בשר, נגמר הבשר מה עושים? ואם עוד בשר, זה הכל ברור. ועל כן מתחילת בואנו להיות סגולת כל העמים, ממלכת כהנים ועם קדוש. כל שנה ושנה באותו הזמן, ראוי לנו לעשות מעשים המראים בנו המעלה הגדולה שעלינו עליה באותה שעה. ומתוך המעשה והדמיון שאנחנו עושים, נקבע בנפשותנו הדבר לעולם. אז מה אומר לנו הרב רבי ברוך? אומר לנו הרב, שלמה אסור לשבור עצמות? ראשונה זה פסח, זה מה זה? זה חצי שנה, מה זה חצי? זה עובר ככה. זה עובר ככה, זה עובר. נכון, מה זה חצי שנה? צ'יק צ'ק. בערבית אומרים על מטעפי גרים. עובר מהר. אומר הרב, אז אם אתה עכשיו נמצא בפסח, למה אסור לשבור את העצם? כיוון שלא דרכם של בני מלאכים לשבור עצמות. מלך אוכל, אוכל בשר, הוא לא אוכל את העצמות. ואתה בפסח נהיה בני מלאכים, נכון? אתה יושב על הפן, יושב עם קרי, יין, חופשי, אוכל חסות. בהסבה. בהסבה. אתה מרגיש כמו בן מלך. בן מלך אוכל עצמות? לא. לכן כל שנה ושנה לא אוכלים את העצמות. אבל יש אנשים שהתענוג שלהם דווקא לאכול את זה. לא בקורבן פסח. מה אומר? מאז שחרב את המקדש, בטל טעם הבשר ונכנס העצמות. אבל בזמנם הבשר היה ממש טעים. לא היית צריך לאכול את העצם. היום הטעם של הבשר הלך. הטעם שלו נכנס איפה? העצם. אנשים אוהבים לאכול עצם. מי היה אוכל עצם? מי שאין לו מה לאכול היה אוכל עצם. הבשר היה הבשר שצריך, היו אוכלים אותו היה מספיק. אז מה אתה צריך גם עצמות? היום זה טעם, פעם הטעם היה בבשר עצמו, לא היה צריך לאכול את העצם. אז למה אוכל עצם? הוא עני. לא, אנחנו בני מלאכים בפסח, לכן לא אוכלים עצמות. אבל עכשיו הרב פה נוגע בנקודה מאוד חשובה. הוא אומר, כמה, הוא אמר טוב רבי ברוך, אמר מקודם, כמה אתה רוצה? אסור לאכול חמץ, לזכור מצרים. חייב לאכול מצה, לזכור מצרים. מרור, לזכור נשא מצרים. עכשיו, כמה מצרים, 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 כמה אתה יכול לשמוע את זה? כמה פעמים? זה היסוד. מה זה היסוד? בסדר, מה? אתה הולך לנשק את המזוזה, למה עושים זוזה? כי אם אין שם על הארץ. אתה הולך מניח תפילין, בכל דקת יוצאנו השם, ממצרים. טוב, אתה עושה קידוש, זכר ליציאת מצרים. קודם כל, מצרים, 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 מה קרה? אתה מכיר את זה אחד, הוא היה בעל חוב גדול. היה בעל חוב גדול, הלך למכולת. משה, אתה יודע שיש לך פה חוב של 200 שקל. היה הולך לבנק, אתה יודע שאתה במין. היה הולך לדואר, יש לך חוב בבנק הדואר. כל פעם יש לו חזור למשכנתה, חוזר הצ'קים. כל מקום שהיה הולך מולו, אתה יודע שאתה חייב 500, אתה יודע שאתה חייב 300 שקל. הלך לחנות של הספרים,
לקחת עכשיו לילדים, עכשיו שנה חדשה ספרים, מחברות, גם לא שילמת 1,400 שקל. כל מקום שהיה הולך, היה לו חובות, חובות, חובות. יום אחד אמר לחבר שלו, בוא, בוא איתי, בוא. לאן? אמר, בוא איתי. לקח אותו לאן? לקח אותו לים. למצח שם, יעקו, איפה שקופצים מהחומה. הוא אמר, תקשיב, אני נמאס לי מהחובות האלה. אין לי כוח. אני הולך לזה, זה חייב, אני הולך לזה. עזוב, אני קופץ למים, וזהו. פתאום אתה קופץ למים, שכנע אותו, וזה, הטיפוץ, וזה. לא, אז אמר, תודיע לאישה, תודיע לילדים, אני קופץ, זהו, קפץ. מה, שמע ישראל, משהו, כולו קפץ. מה, עשו כולו בחר עליו, אמר, שמע ישראל במקומו, עשה וידוי במקומו, אמר, כל מה שאומרים, צידוק הדין, כל זה. הלך להודיע לאן? לאשתו. לאשתו. נוסע לאלמנה. תקתק בבית, משפחת כהן, תקתק בבית, מי פותח לו? הוא פותח. הוא פותח. אמר לו, אתה עכשיו קפצת למים, מה אתה עושה? וראיתי שם, קפצתי למים, ראה אותי שם מישהו בתוך המים, צוללה. מה אתה רואה, אתה נקרא לך מושטה, 500 שקל. חזרתי. אתה כל מקום שאתה הולך, זה חבר יציאת מצרים, זה חבר יציאת מצרים. כמה זה חבר יציאת מצרים? לא, זה משהו אחד, זה חלק יציאת מצרים, וזה כל בוקר זה חלק יציאת מצרים, וכאילו זה חלק יציאת מצרים, לא יודעו לדבר, כל דבר אתה מזכיר זה חלק יציאת מצרים, למה? זה מה שהרב שואל, בוא נראה מה הוא עונה פה. אומר הרב, ואל תחשוב בני לתפוס על דבריי ולומר, ולמה זה יצווה אותנו השם יתברך לעשות כל אלה לזיכרון אותו הנס, ולא בזיכרון אחד יעלה הדבר במחשבתנו, ולא שכח מפי זרענו. הוא שואל הרב שאלה מאוד יפה, שואל למה אני צריך לעשות הרבה דברים למען לזכור יציאת מצרים? תשמע, רגע, לפני כמה, 3,000 שנה, לא יודע כמה שנים, רגע, נגמר, תעשה משהו אחד, תגיד לי, היה בפורים נס? היה נס, נכון? כמה אתה חוגג ימים? יום אחד. יום אחד, ירושלים, עוד יום. אתה יכול לעשות קומבינה, לעשות יומיים, להיות פה ולרוץ לאן? ירושלים. בסדר, אז פעם בשנה! דבר אחד בשנה עושים לזכור נס פורים. חנוכה היה? שמונה. כמה ימים דלה כזה? שמונה. אז 8 ימים אתה עושה חנוכה. אבל יציאת מצרים הייתה יום אחד יצאנו ממצרים, וכל השנה, כל יום אתה מזכיר. לא רק פעם אחת. לא רק פעם. הרבה פעמים. כמה פעמים אתה מזכיר? כל יום אתה מזכיר, מה? כל יום אתה מזכיר. הוא אומר כמה פעמים ביום גם. נכון. יש לך תפילין, יש לך קידוש, יש לך יד שמע. ברכת המזון, הכל יש לך מצרים. לא מספיק פעם אחת בשנה וזהו, למה צריך את כל זה? זה שואל הרב, למה צריך את כל זה? אומר הרב, כי לא מחוכמה תתפסל לי על זה. אם אתה שואל שאלה הזאת, זה לא מחוכמה בה. הוא מחשב את הנער ישיעך לדבר כן. למה? תקשיבו טוב. ואתה בני בינה שמע זאת, ואתה אוזנך או שמע. הלמדך להועיל. הלמדך להועיל בתורה ובמצוות. תקשיבו טוב, איך אדם יכול להועיל בתורה ובמצוות? אנחנו עומד ראש השנה. יום הדין. איך אפשר להועיל בתורה ובמצוות? לבוא לקדוש ברוך הוא עוד יותר מוכן. ברוך השם משתדלים, עושים סליחות, עושים תפילות, עושים צדקות. איך זה מתקשר ליציאת מצרים? אומר הרב דע, תקשיבו טוב. כי האדם נפעל כפי פעולותיו. וליבו בכל מחשבותיו תמיד אחר מעשיו שהוא עושה בהם. אם אדם עושה דברים טובים, מה הוא נהיה? אדם טוב. אם הוא עושה דברים רעים, גם אם הוא לא רוצה, הוא נהיה אדם רע. יפה, זה מה שהוא אומר. ואפילו רשע גמור בלבבו, וכל עצם מחשבות ליבו רק רע כל היום. אם יערה רוחו וישים השתדלותו ויזכו בהתמדה בתורה ובמצוות, אפילו שלא לשם שמיים, מיד ינטה אל הטוב. וכוח מעשיו ימית היצר הרע, כי אחרי הפעולות נמשכים הלבבות. שמעת, יהיה רשע גמור. רשע גמור. רע אכזרי. אבל אחרי הפעולות שלו יימשכו הלבבות, הוא יעשה טוב וטוב וטוב וטוב, בסוף הוא יהיה טוב. הגמרא מספרת מסכת גיטין, גמרא שקשה לקרוא אותה. לכן קוראים אותה רק בתשעה באב כמעט. קשה מאוד לקרוא את הגמרא הזאת. הגמרא מספרת, היה אחד מצבי מאוד מאוד גדול, קראו לו נבוזרדן רב טבחים. שמעתם עליו? אתם יודעים למה קראו לו רב טבחים?
מה זה רב טבח? מה, הוא היה בצבא שבת, מה היה זה רב טבח? הוא היה בשביל חמש. היה יותר מדעש. מה זה רב טבח? יותר מדעש. הוא היה אחראי על השחיתות של האנשים. אצלו לא כתוב, סוף בהמה לשחיתה אלא, סוף אדם לשחיתה. היה שוחט אנשים כמו מים. נכון. אין לו בעיה לשחוט. הוא הגיע לירושלים, הוא נכנס לתוך בית המקדש, והוא רואה על הרצפה דם חם. דם אחרי שעה, שעתיים, הוא מקבל עליו קרום. אחרי שלושה ימים הוא נהיה חזק, הוא נדבק. אחרי שנה, מה קורה לו? כמו בטון, אבן. הוא נשאר, לא נשאר. תקשיבו טוב, הוא בא ורואה על הרצפה דם. גדליה. אמרת, הגמרא סלי, זה נמסה לי דם חם. דם חם, דם טרי. שואל אותה, מה זה הדם הזה? אמרו לו, זה דם זבחים. אתה יודע, אנחנו שוחטים פה קורבנות, אתה לא יכול לבוא לבית המקדש ולשאול מה זה אדם. כל יום שוחטים 100, 200, 300 אלף כבשים, אתה שואל אותי מה זה אדם? הגמרא אומרת, איך היו מנקים את בית המקדש? איך היו מנקים את בית המקדש? היה נחל שהיה נכנס מעיין, שהיה נכנס מצד הזה של הבית המקדש, ויוצא מצד שני. וכל השנה הוא היה סתום. אבל כשהם רוצים לשטוף את בית המקדש, כשכבר אדם הגיע עד לברכיים, אז היה קשה. אז היו פותחים, היה נכנס מים, וגורפים את המים החוצה. לכן זה היה נס שמעולם לא ראו זבוב בבית המטבחיים. הכל מלא דם, ואין זבוב. אז אמרו לו, מה אתה בא לבית המקדש ושואל, מה זה הדם הזה? זה דם זבחים. אמר להם, כן, בבקשה, בוא נביא זבחים. הביא, מה אתם שוחטים? כבשים? שם כבש, שם זה, לא דומה. מה אתם עוד שוחטים? פרים. פרים? בבקשה, הביא פרים, לא דומה. איילים. איילים, לא דומה. כלום לא דומה. מה הכי דומה? צעירים. צעירים. איך אנחנו יודעים שהכי דומה זה צעיר? זה יוסף. כשבאו האחים ואמרו, הקרנה, הקטונת, למה הקרנה? הם הטבילו את הקטונת בצעיר, הצעיר, הדם שלו הכי דומה לאדם. אז מה יעקב אמר? אתה רוב טורף יוסף. נכון. האמין, כי זה הכי דומה. תגיד לי, למה אז נבוזרדן לא האמין? הוא היה אלוף, אתה לא יכול לעבוד עליו. יעקב, כמה פעמים ראה אנשים מתים בחיים? לא יודע. אבל הוא שחט אנשים כמו מים, הוא יכול לזהות, הוא יכול להגיד לך, זה דם כזה, זה דם כזה, דם כזה, אתה אומר לי, מה זה דם של בן אדם? או פלוס, או מינוס. אולי, אי אפשר לעבוד עליו. איזה פי יש, אתה אומר לו, עץ, אתה יודע, איזה פי יש לו הכל. אמר להם, שקרנים, אם אתם לא אומרים, אני עושה לכם מה שעשו לרבי עקיבא. זורק בשרכם מסרקות של ברזל. התייאשו. אמרו לו, תקשיב, נביא אבא בן, היה בתוכנו נביא. הוא בא ואמר לנו תוכחות, קמנו עליו, נהגנו אותו. מי זה היה נביא זה? זכריה. זכריה. מי אבא שלו היה? זכריה בן? יהוידע. זכריה בן? יהוידע. הכהן? הגדול. חזק וברוך. אז תגיד לי, זכריה הוא גם כהן. גם נביא. וגם נביא. מה כתוב, אם ירא במקדש השם כהן? ונביא. למה אהרון נשא את העגל? כי אהרון היה כהן, וגם הוא היה נביא. איך אתה יודע שהיה נביא? הקדוש ברוך הוא התנבא למשה, לא לאהרון. התנבא לאהרון או לא התנבא לאהרון? איפה התנבא לאהרון? במצרים, אמר לו, לך לקראת משה המדבר, מה? אז הוא היה נביא. אז למה אהרון עשה... כי לא הייתה תקומה לעם ישראל. אבל הרגו את חור, מה היה רק? נביא! הוא הבן של מרים, הוא לא כהן. אבל אהרון שהוא גם כהן וגם נביא, אם ישחטו אותו... לא תהיה תקומה לעם ישראל. יפה, זה מה שקרה עם זכריה. מי הרג אותו? יואש. למה יואש? יואש. אבא של זכריה עזר ליואש, גידל אותו. בא יואש, עשה את עצמו אלוה. מה אמרו לו המשפחה? אתה היית בתוך קודש הקודשים ולא קרה לך כלום. אתה אלוהים אתה. אמרו, אתם צודקים, אני אלוהים. איך אני הייתי ולא קרה לי? אני אלוהים. מה זכריה הוכיח אותם בתוך בית המקדש? הרגו אותו, בתקופתו של יואש. אמרו לו, זה אדם של זכריה. מה אמר להם? אין בעיה, הוא חם, אני אקרר אותו. כמה שנים עברו מאז? עזוב ימים, כמה שנים? 300? כמה שנים עברו מאז? כמה שנים טובות. תעשה חשבון. מתי נבוזרדן בא והחריב את בית המקדש? תקופתו של? של מי זה היה? צדקיהו, ומתי יואש היה? ענה בהרבה זמן. הרבה, לפחות שבע מלכים.
אחרי יואש, היה את... היה אחז, היה חזקיהו, היה מנשה. מנשה כמה מלך? 50 או 2 שנים. אז רק מנשה 52. חזקיה, עמון, אחז, הבן של מנשה. יושיהו, יויקים, צדקיהו, כמה שנים אדם נמצא? 200 שנים. ואדם עדיין חם. מה עשה? לקח סנהדרין גדולה, סנהדרין קטנה, שחט על אדם. סנהדרין גדולה עד 71. סנהדרין קטנה כמה זה? 23. שחט אותם, והתקרר? לא. לקח בחורים ובתולות, שחט, התקרר? גם לא. גם לא. לקח כל תינוקות של בית רבן, שחט, התקרר? אמר לו, תקשיב, זכריה. תקשיב, מובחרים שבהם כבר שחטתי. אתה רוצה לגמור על כולם וזהו? מה את הגמר? כיוון ששמע כך... קרה לו דעה. טוב, נספר. מה עשה נבוזרדן באותו רגע? עכשיו לא לא מי להגיד, מה זה? חזור בשביל. לא, שי. מההלם. צורי מצפון היו לו. אמר... צורי מצפון היו לו. אומר לי את הגמר, מה קרה לנבוזרדן, נראה תשובה בליבו, אמר. ומה הם שהרגו כמה? נפש אחת, מיליונים. לא חיפרו. כמה אני הרגתי? וואי וואי עליי. מה את הגמר הברה? מתגייר. ברח מתגייר. שאלה אחרי זה מכתב למשפחה שיחלקו את הבית, יחלקו את הנכסים, את הכסף וזה. כן, אבל התברך מתגייר. למה? כי יכול להיות מעשה אחד, אם אדם רק מערער בליבו, הוא יכול לחזור בתשובה. אז אם אדם כך רשע הכי גמור, יש לך יותר טוב מזה, הבן אדם שחט מיליונים? כך רשע הכי גמור, שלא שחט מיליונים! הוא עושה מעשים טובים, מהרב אחרי הפעולות, נמשכים הלב הפעולות. אחרי שאדם פועל טוב ופועל טוב ופועל טוב, אוטומטית הלב שלו נמשך לזה. לכן אומר הרב, כי אחרי הפעולות יימשכו הלב אבות. אומר לפי זה, אם אדם, אפילו שלא לשם שמיים, יהיה תתן לטוב, ואפילו אם יהיה, תקשיבו טוב, הפוך, ואפילו אם יהיה אדם צדיק גמור, ולבבו, ישר ותמים, חפץ בתורה ובמצוות. הצדיק, נכון? צדיק! ישר, תמים, בעל שיעורים, לומד תורה, תפילות, הכל! איש טוב, איזה יופי. אבל אם אולי יעסוק תמיד בדברים של דופי, כאילו תאמר דרך משל שכריחו המלך ומינהו באומנות רעה, באמת, עם כל העסקות תמיד כל היום באותו אמנות, ישוב לזמן מן הזמנים, מצדקת ליבו להיות רשע גמור. כי ידוע הדבר באמת שכל אדם נפעל כפי פעולותיו, כמו שאמרנו. זה עובד הפוך. גם הפוך, זה בו הצדיק הכי גדול, הכי גדול. אבל יעסוק בדברים של רשע, אפילו בעל כוחו, המלך נתן עליו תפקיד. הגמרא אומרת, היה מלך אחד שנתן על אחד התנאים, נתן עליו תפקיד לתפוס גנבים. רבי עקיבא. תפוס גנבים. מה בא אליו אחד התנאים? אמר לו, אתה חומץ בן יין. אבא שלך היה יין. אתה מה? יין שחמיץ, אתה חומץ. אמר לו, מה אתה רוצה? המלך נתן לי את זה. אמר לו, אבי חרוק לאסיה. את ערוק ללודקאיה. מה זה ערוק? ברח. אבא שלך, גם כן המלך נתן לו אומנות לא טובה, מה הוא עשה? ברח לאסיה. אתה לאן תברח? לודקיה. אל תעמוד פה. כמו טורקיה. למה? מה הבעיה? אני תופס גנרים. כן, אבל אפילו שהמלך נתן לך לתפוס, תוקח אותם, תולים אותם, הורגים אותם. מה קורה לנפש שלך? הנפש שלך נהיית לא טובה. אז מה אתה לוקח לך תפקידים כאלה? אפילו בן אדם הוא טוב, אם יעשה תפקיד שלא טוב, פעמיים, שלוש, התפקיד הלא טוב ישפיע על ליבו. תקשיבו, סיפור, אפשר לחבוד קצת, כי זה משהו לקצת זה, אה?